אחד הדברים שהכי, הסחורה הכי יקרה בעולם זה שזוכים להיות בשמחה. השמחה זה אחד הסחורות הכי יקרות בעולם. ולמעשה, פילוסופים, פסיכולוגים, חכמים, כל הדורות, מכל האומות, תמיד שאלו את השאלה, כיצד זוכים לשמחה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, העצה לזכות לשמחה היא כל כך פשוטה, מרוב שהיא פשוטה היא נעלמת. לא משיגים אותה מרוב הפשטות שלה. מה העצה? כיצד זוכים לשמחה? כאשר אדם מתרגל להסתכל בחסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, ומודה לקדוש ברוך הוא, על ידי זה אדם זוכה לשמחה. פירוש הדבר, שהסתכלות בחסדי השם, הרי ברוך השם, לכל אחד יש הרבה דברים טובים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. ברוך השם, רובה דרובה של האנשים יש להם בית. היום גם רובה דרובה אנשים יש להם רכב, יש להם מכונית, אישה, ילדים, פרנסה, כל אחד מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו. הטבע שלנו זה להרגיש ולראות את החסרונות שלנו ולהתעלם מהטובות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, על ידי שאדם מתרגל לראות את הטובות שהקדוש ברוך הוא עושה איתו וכמה באמת הוא נותן לנו ואנחנו מודים לו, על ידי זה אנחנו יכולים לזכות לסחורה הכי יקרה בבריאה והיא שמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.